לא מבינה איך שחררו את פרלמן, זה ברור שהוא מחבל. אבל אין הוכחות. בטח יש, תסתכל. אתה לא רואה את זה? מה, יש עליו שיריות חומר נפץ או משהו? תסתכל יותר טוב, יש פה הוכחה חותכת שתרשיע אותו בכל בית משפט. הפלאפון שלו? שיש אולי טביעות אצבע שמצאו גם... כיפה, אלחנן. כיפה. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית המחוקקת, השופטת והמבצעת. ונפתח בכמה ידיעות. אהוד ברק אישר את רכישתו של מטוס ה-F-35 המכונה החמקן. שר הביטחון הסביר, ניסיון העבר לימד אותי שכל צבא זקוק לחמקן. אחרי פרשת כרטיס האשראי וגניבת האקדח, הרמטכ"ל גבי אשכנזי שוב מסתבך, הפעם בפרשת מסמך גלנט. וטענת יריביו שהרמטכ"ל קצת טיפש, השיב אשכנזי, כרגיל מפיצים עליי חצי אמת. סערה בארצות הברית לאחר שהנשיא ברק אובמה תמך בבניית מסגד על חורבות מגדלי התאומים. אובמה הסביר, אני רק דואג לביטחון של תושבי ניו יורק, כך יובטח לנו שלא יתרסקו יותר מטוסים באזור. למרות האיום בסנקציות ובניגוד להסכמים, הודיעה איראן שהיא תמשיך לבנות מרכזים להעשרת אורניום. איתנו באולפן שר ההסברה והשמדה של איראן, רשיד חמומני, ערב טוב לך. ערב נפלא. מר חמומני, מה באמת אתם מכינים שם בקור האטומי? זה בכלל לא קור אטומי, זה מפעל לאורז עם עלים. שנית, זה קור אטומי לצורכי שלום בלבד, אנחנו לא בונים פססות. ושלישית, הפססות שאנחנו בונים זה להגנה עצמית, לא בשביל לזרוק חלילה. מעניין, זה בדיוק מה שהסביר המרצה בחוג שלום ודמוקרטיה למזרח התיכון. אבל אם האמריקנים יפציצו אותה? צריך להגזים, זה רק חוג בית. את איראן. מישהו מדבר לכם, הם פצצות אטום, נכון? אנחנו לא מאיימים להשמיד אף מדינה. לא מאיימים להשמיד, ומה אנחנו פעם אמרנו שנשמיד אתכם? כן. בסדר, אז אמרנו, ביג דיל. מה אתם עושים סעקות? כאילו אף אחד לא ניסה להשמיד אתכם אף פעם. די, תתרגלו כבר. ואם אנחנו נפציץ אתכם קודם? להפסיס קור אטומי חף מפשע, מלא נשים, ילדים, מה תגיד אושרת קוטלר? ואם אתם תמשיכו להשאיר אורניום, מה יגיד אובמה? אני לא אוהב אותו, הוא יותר מדי חד צדדי. לא נכון, הוא אמר שהוא מבין את הצד שלכם, שהוא נגד תקיפה צבאית, ושצריך לבדוק גם את ישראל? לזה התכוונתי, הוא יותר מדי חד צדדי. Satellite infrared to see me move through the night. I listen with a smile as you say this won't be, but you won't dare stand up to me. USA and Europe, keep your eyes on them Jews, the settlements and Gaza, the hottest news. From Goldstone to Hong, you do your job so fine, and I will keep on doing mine. The bomb, the bomb, I'll get the bomb. Listen to me, honey, it ain't gonna be too long. The bomb, the bomb, yeah, I'll have the bomb. So baby, start to watch your tongue. You think it's just about Israel? Oh, that's so cute. Just wait till you and I have a dispute. Remember, in our region we have a way, united with our friends to stay. 9-11's all over under the sun. You can't hit us back, sounds like fun. The beauty of Islam will shine so bright, and you will have to see the light. The bomb, the bomb, I'll get the bomb. Listen to me, honey, it ain't gonna be too long. The bomb, the bomb, yeah, I'll have the bomb. So baby, start to watch your tongue. The bomb, the bomb, here comes the bomb. I'm a pleasant person, but oh please don't get me wrong. The bomb, the bomb, yeah, I'll have the bomb. Cause you have waited way too long. You can threaten murders, that thing that I haven't heard. Lucky that the West today is led by a nerd. All the Muslims everywhere can do
what they please when the mullahs hold the nuclear key. But oh please don't get me wrong. The bomb, yeah I'll have the bomb. Cause you have waited way too long. Yes you have waited way too long. Way, way too long. You have waited way too long. Where have you been all this time? You have waited way too long. You know what I'm saying, I'm trying to tell you something. You know that it's time to push the button. You know that. What can I do? What can I do? I can't be mad at you now. I can't be mad at you now. Again. I don't know what to do. אב ובן בדואים נעצרו לאחר שגנבו מים בשווי 100,000 שקלים. להגנתם טענו שהמים נועדו לחבות את הדלקות שהציתו בשטחי המרעה שעליהם פלשו כדי להאכיל את הבקר שגנבו בשבוע שעבר. פלסטיני המוכר כמשטאפ נפצע לאחר שפרץ לשגרירות טורקיה ודרש מקלט מדיני. בעת שפונה לבית החולים צעק הפלסטיני מוות ליהודים ומוות לישראל. לעיתונאים הסביר כי הוא רק ממלא אחר הדרישות הרשמיות לקבלת אזרחות טורקית. סערה בעקבות פניית ארגון אם תרצו לתורמים מחו"ל לאחרים פקולטות בהן המרצים מביעים עמדות של השמאל הקיצוני. שלום לראש החוג למדע המדינה מר ציני חרדון, ערב טוב לך. לא צריך לקרוא לי מר, אין לי חפץ בתארים ריקים שמקורם באירופה הפאודלית. אוקיי, מר דוקטור חרדון, מה תגובתך על הקריאה של אם תרצו? מה שאני חס זה לא אישי, זה תחושת אלבון בשם החופש האקדמי, בשם המדע, בשם ההרצאה שביטלו לי בבוסטון. ועוד בסייל. אבל אתם... מחלקת עסקים אגב. עד לאיזה תהום הגיע המקרטיזם במדינה? אבל אתם בעצמכם מחרימים, רודפים ומפטרים מרצים שאינם מזדהים עם עמדותיכם. זה לא מקרטיזם? מה פתאום? זה שונה לחלוטין. למה? כי אנחנו צודקים והם לא. למה אתה לא עושה תחקיר לפני הרעיון, אלחנן? עשיתי. קראתי שדוקטור חרדון רואה את... בעצמו את ממשיך דרכם של ניוטון וקופרניקוס. חלילה, אני ממשיך דרכם של ניוטון וקופרניקוס. אתה רואה? הוא גם צנוע. הם הממשיכים שלי. פשוט במקרה נולדתי אחריהם, אבל הסדר הכרונולוגי של הדברים הוא עניין תפל מהסוג שרק הימין המשיחי עוסק בו. אתם לא חוששים מהתנכלות השלטון? להפך, אנחנו גאים בזה. מאז ומתמיד עמדו המלומדים איתן מול איומים, עינויים, שריפה על המוקד, אפילו צעדים אכזריים יותר, כמו ביטול הרצאות בבוסטון, בסייל, מחלקת עסקים. קחו למשל את גלילאו. שאמר שכדור הארץ סובב סביב השמש. לא, הוא אמר שצריך לסגת מהגדה. מה? אבל זה בכלל לא היה בזמנו. אתה שוב מתעכב על סדר כרונולוגי. אגב, גם ליאונרדו דה וינצ'י ציין באחד מחיבורה, הכיבוש והציונות סועדים יד ביד, הפתרון היחידי הוא מדינה דו-לאומית תחת שלטון ערבי. מה אתה מדבר? ליאונרדו דה וינצ'י לא אמר דבר כזה. עובדה. אבל... תזכיר לי רק, באיזה חוג אתה לומד? אני? אני כבר סיימתי. מה עם משפחה? אחותו, מרצה למדעי ההתנהגות. מה את מנשינה? זה לא על שנה, זה אזרחות טובה. למען כולנו, חייבים לנטרל גורמים שעוצרים את המדע, הקדמה, להוציא אותם לחופש אקדמי. יש לה קביעות. ואף על פי כן, נוע תנוע. זה טירוף, לדעתי אותו צריך להעיף מפה. במחלקת עסקים? נסיים בידיעה משמחת. בית המשפט הפלסטיני ברמלה החל לפעול לאחרונה. שר המשפטים הפלסטיני הסביר, בניגוד לישראל, אנחנו הולכים על השיטה האמריקנית. קודם שלב העדויות ואחר כך הנאשם עובר לידי המושבעים. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פנים. עיתונות אמיצה. עיתונות אמיצה. מה, בתארים, בתארים, מה, בבה. עם בפרשת, ולילילילילילילילי, ולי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 . עיתונות המצחה. עיתונות המצחה. באתי עוד פעם אחת.